ערב טוב לכם וברוכים הבאים לתוכנית הבידור של קאמרה אובסקורה. הערב אנחנו עם אושר נשמה שמחי. ערב טוב לך אושר. רצינו לראיין אותך על קריירת השירה החובבת שלך, אושר. ספרי לנו קצת על ההקלטות הביתיות שלך שאנחנו רואים בפייסבוק. איך זה התחיל? אני עוסקת במוזיקה כבר המון שנים. השם השני שלי בעצם זה סול. נשמה. לא, סול, מפתח סול, מהמוזיקה. אוקיי. ומה אני יכולה לספר? אני מאוד אוהבת לשיר. האם היית אי פעם באיזשהו אודישן של כוכב נולד או משהו כזה? אני יוצאת כוכב נולד. מה? אני יוצאת כוכב נולד. הייתי בכוכב נולד 2, זכיתי. באמת? עצוב שאתה מראיין אותי ואתה לא יודע את זה. לא. כן? את יכולה לשיר משהו בבקשה מהעונה הזו? לא, היום לא. הכל בפלייבקים אני עושה. אני שמה פלייבק ושחקת אותה שרה. ודרך אגב, שמענו שגם יש לך חתול. כן, הנה הוא במקרה פה. כן? אוקיי, אז אנחנו קלטנו וידאו נורא מגניב של החתול שלך. וואי. יואו, איזה נסיך שלי זה. אכן תמונות קשות, אושר. מה יש לך לומר להגנתך? זה אחרי אילוף של כמה שנים. אבל יש דברים הרבה יותר מעניינים בי. אני למשל יצאתי עם נינג'ה. באמת? כן. ספרי לנו קצת על החוויה הזו. זה מאוד מאוד מפחיד. זה מאוד מסוכן, יותר נכון. אושר, יש לי הפתעה בשבילך. יש לנו את הוידאו של החבר שלך בלימודי הנינג'ה שלו. מאמינה לכם. וואי, אתם גורמים לי לרצות לחזור אליו. טוב, אנחנו שמענו גם שפעם יצאת עם שני גברים במקביל, עם שלומפי ודומפי. לא, די, די, די. תפסיקו, די, אתם הורסים לי את הזה. אתם הורסים לי את המוניטין. והפתעה, אושר. לא, אני לא רוצה לשמוע את ההפתעות האלה. גם וידאו של שני בני הזוג שלך בוידאו משותף. אני בורחת מהשידור הזה, אני ממש לא רוצה שתראו את זה, די, זה לא מצחיק אותי. אני הולכת מפה. סמק. רגע, אושר, אין בושה, אין בושה בעבר. איך אני? זה הכל להיום, ושיהיה לכם ערב טוב.